אדם עושה עכשיו, עשה אלה שעשו פיגוע, אני לא מבין איך לא ירו להם בראש. לא מבין מי צריך לחקור אותם. למה צריך לחקור אותם? מי צריך לחקור אותם? צריך לקחת את הגרזן ולאט לאט, איבר איבר, להוריד להם. הייתי שם להם חזיז בפה ומדליק להם, פוצץ אותם ממח שימם. אתה מבין? ההורים יושבים שבעה, לא יכולים לאכול קברו ילדים. אלה הרוצחים הולכים לשבת בכלא, בית מלון, סוהרות שיעשו להם מסאז'. אסירים שיהיו חברים איתם, אוכל בשפע, שתייה בשפע, מגשים, בקשות, הכל, השכלה. אחד המחבלים ימח שמו עשה גשר. למה הוא עשה גשר? כדי שמחר ישלחו לו, אני יודע, אוכל טעים, סוהרות חמודות, יצא מבית סוהר באיזו עסקת חליפין, אז יהיה לו שיניים ישרות להמשיך את החיים עם אח שימו. אני לא מבין את זה. כדור בראש למען יראו ויראו, ותתלה אותם במרכז העיר, תשבור להם את הבתים, קרא להם את כל מי שקשור אליהם. זה לא ייגמר. זה לא ייגמר כי אין פה כוח הרתעה. כי אין פה כוח של כוח. יש פה פחדנות, יש פה צייטנות, אין פה עצמאות. חגגנו עצמאות, איזה עצמאות? אם ביידן יצטרך להגיע, פדופיל מגיע מאמריקה. הולך להגיע מאמריקה, אומר להם, אני מגיע בתנאי שאתם לא בונים ביהודה ושומרון. מי אתה, יא פדופיל זקן? מי אתה שתגיד לנו איך להתנהל? איזה עצמאות יש לנו? איזה עצמאות, תגידו לי. תראו את השיעור שלי ביום העצמאות, על יום העצמאות. תראו שאין לנו שום עצמאות. אנחנו חיים לפי האגדה של הרצל. אנשים מפחדים לצאת מהבתים, זו עצמאות. אנשים מפחדים לצאת מהבית, זו עצמאות. אנשים מפחדים ללכת לירושלים, זו, לעיר הבירה שלך, זו עצמאות. זו עצמאות. איזה בושה. צריכים לקרוע אותם. להראות אותם מבוטרים, חתיכות חתיכות, כמו פסטרמה, לשלוח אותם תמונות לכל העולם. מושיבים אותם, מדברים את מי, תפרק אותם. תימח שימם, אתה מבין? עכשיו בבית יושב מחבל, רוצה לעשות מחר פיגוע, רואה את המפגעים האלה, הם מעשנים, שותים, מדברים, לא נוגעים בהם, לא מענים אותם, מה אומר? למה שאני לא יהיה מחבל? למה שאני לא יהיה מחבל, הוא אומר לעצמו. למה שאני לא אעשה פיגוע? הרי קשה, האוכל קשה, אין מה להשיג, אני צריך לעבוד. למה לעבוד? פה אני אעשה פיגוע, אני ארצח יהודים, אני אתאפס, לא יהרגו אותי, יהיה לי בית מלון, יהיה לי סוהרות יהודיות, יהיה לי סוהרים שיביאו לי מגשים איזה שאני בוחר. אני אעשה תואר ראשון, תואר שני, תואר שלישי, אני אצא פרופסור, יהיה עסקת חליפין, יחליפו אותי, אני אצא... מי לא תרצה אותי בעזה, בג'נין, בטולקרי? מי לא תרצה אותי? גם מחבל שהיד, גם בחור יפה עם שיניים ישרות, גם בעל תואר, גם ברוך השם, מה השתבח שמו? כבוד גדול לנו. איפה ארתה? זו מדינה יהודית. זה הקם להורגך, השכם להורגו. לשחוט אותם היה צריך. לשים להם נפץ, נפץ, בכל איבר, לפרק אותם, למען יראו ויראו. זה דינם של המרוצחים האלה, יימח שמם.